שלום ותודה שהצטרפתם אלינו לתוכנית נוספת של לכבוד שבת קודש. מה נשמע, ניר? ברוך השם, צויה, מה שלומך? בסדר גמור. פרשת שלח לך, פרשה מיוחדת במינה, שהיום אנחנו גם נלמד קצת יותר על הפרשה, נלמד על השבת, יהיו דברים טובים, מתכונים, דברים נפלאים. דברי חיזוק כמובן, מתכונים ושירים טובים, אבל קודם כל, פתיח ומתחילים. לכבוד שבת קודש, לכבוד שבת קודש, הכל לכבוד שבת, לכבוד שבת קודש, הכל לכבוד שבת, לכבוד שבת קודש. טוב, עכשיו אפשר להתחיל. פרשת שלח לך, אני חייב להגיד לך, שפרשת שלח לך היא פרשה שאני תמיד מתמקד בה, שלח לך אנשים ויתורו את ארץ כנען. וכשאתה אומר, שלח לך אנשים, הקדוש ברוך הוא לא צריך שתשלחו, הקדוש ברוך הוא יבטיח. אז למה החשדנות הזאת, רגע, אולי יש בארץ הזאת משהו לא... מה בעצם הולכים לבדוק? מה אתם הולכים לבדוק? הרי הקדוש ברוך הוא יבטיח, נכון? אז מה, אתה בודק את הקדוש ברוך הוא? תראה, זה פרשה שאני תמיד מתחבט בה, ויש סביבה הרבה שאלות. אבל הגעתי למסקנה שלפעמים אנחנו מעין כאלה, מעין מרגלים. תמיד מסתכלים בחשדנות כזאת על פלוני ועל אלמוני ועל זה ועל זה. ומה קורה בתוך הבית הזה, ומה קורה בעבודה שם, ואצל הילדים שלו ושלה. יש הרבה הרבה מה להפיק מהפרשה שלנו ולהסיק וליישם אותם כמובן. אבל רגע, לפני, אני רוצה להציג את האורח שלנו שנמצא איתנו, שלמה אברהמי, מנכ״ל ומייסד של משכן התכלת. שלום לך. שלום וברכה. שלום, שלום. ברוך השם, מצוין. אבל ניר, רגע לפני הרעיון, שאני בטוחה שהולך להיות לנו מקסים, אני חושבת שאנחנו צריכים לפתוח את התוכנית שלנו עם שיר לכבוד שבת קודש. אז אנחנו נזמין את איציק ויינגרטן, שיפתח לנו את התוכנית הכי טוב והכי שמח. בבקשה. הלשונה צופיה צופיה הליכות ביתה ולחם עצלות לא תוכל ופי הפתחה בחוכמה ותורת חסד הלשונה צופיה, צופיה, על ליחות ביתה, ולחם עצלות לא תוכל. איי, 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 אשת חיים, מי ימצא? רחוק מפנינים מכרם. איי, איי, איי. ושאלה לא יחזר או אשת חיים מי ימצא רחוק מפנינים מכרם בטח בלב בעלה ושאלה ושאלה לא שלה לא יחזור
תודה רבה. תודה רבה לאיציק ויינגרטן ולקלידן אלחנן מינץ. תודה רבה לכם חברים, אנחנו נשוב אליכם. עכשיו, אורטל, אני רוצה לדבר על באמת אחת המצוות החשובות ביותר ביהדות. שאם אתה מקיים אותה, אתה כאילו מקיים 613 מצוות. על איזה מצווה אתה מדבר? אני מדבר על מצוות הציצית. שלמה, מה שלומך? ברוך השם. הימים קשים, אבל משתדלים. אז קודם כל, אנחנו שמחים שאתה איתנו כאן. גם אני שמח. ואתה יודע, כשאנחנו מדברים על מצוות הציצית, ואני מדבר עליך כמנכ״ל ומייסד של משכן התחלת, בוא נלך רגע לפני שניגע במצווה עצמה, קצת על ההחלטה הזאת להקים מקום שייצר תליתות. שכמובן בהמשך גם מייצר דברים נוספים, אבל שמשי קדושה, בוא נדבר רגע על התליתות. מה העניין? זה נראה, אני אעבור מעבר לזה גם לדברים המיוחדים בחנות, כן? מעבר לציציות, לכיפות, לתליתות. כן. למעשה, לפני כ-30 שנה, היה רעיון להקים את המפעל בשל כך שהתחום הזה נשלט בעיקר על ידי חברה אחת, והיה צורך להקים עוד מפעל, וזה דובר הרבה זמן על הנושא הזה, וכשהחלטנו להקים, ראינו שזה לא כל כך קל, והבנו עם הזמן שבאמת הקושי הוא קיים, כך החלטנו להקים, בעיקר בשל העובדה שהיה מפעל אחד לכל העולם. וואו, שמייצר תליתות? שמייצר תליתות, כן. והייתה דרישה, ראיתם דרישה מה... הייתה דרישה, ואנחנו רואים את זה עד היום, שהדרישה הזו היא קיימת, נוכחת, ועד היום, למרות שאנחנו שני מפעלים גדולים, יש מחסור בתליתות. וואו. קח אותנו רגע לתהליך ייצור התלית. איך מייצרים תלית בעצם? היא צריכה להיות, אני מבין שיש כמה סוגים בתליתות. תעשה לנו קצת סדר. כן, למעשה, אם אנחנו הולכים בצורה גסה, אז בתחום התליתות יש את התלית גדול ותלית קטן. כן. אנחנו אומרים תלית קטן, למעשה צריך להגיד תלית קטנה, תלית גדולה. למה אומרים תלית קטן? כי זה תלית לקטן. תלית, ככה זה מופיע בשולחן ערוך. תלית לגדול. אז יש תלית גדולה שמתעטפים איתה בעיקר בתפילה בבוקר, ויש תלית קטן שהולכים איתה במשך כל היום מתחת לבגדים או על הבגדים. זה שני הסוגים העיקריים בתליתות. כאשר אנחנו מייצרים גם בנוסף לתליתות, גם את הציציות, עבודת יד, משלב הניפוץ, שתכף נראה מה זה. כל שלושת התחומים האלה אנחנו מייצרים אצלנו במפעל, תחת קורה גג אחת, ולמעשה בכך אנחנו נותנים מענה כולל על כל הנושא הזה, שמתחילתו ועד סופו הוא מלווה גם על ידי ההשגחה המתאימה, וגם על ידינו בייצור מבחינת האיכות. הרי בטוח יש בזה גם, הרי הלכות, זה לא לייצר, אתה יודע, בגד. תכף אנחנו נתקיל אותך, ואת תצטרכי גם לטוות חוטים, אם יהיה מותר לך, כן? אבל מה שכן מאוד מאוד מעניין אותי, דווקא בתהליך עצמו, בתהליך שמייצרים את התלית, הרי מקבלים את הצמר, אם זה למשל מצמר החלים, לצורך העניין, ומה, זה עובר איזשהו תהליך ראשוני? כן. אז למעשה אנחנו מחלקים את ייצור התלית לשני חלקים. החלק הראשון זה חלק של ייצור הבד, שזה בעצם בד של תלית, ככל הבדים בענף הטקסטיל, למעט מזה שזה צריך לעשות דווקא מצמר החלים בעיקר. בוא נגיד okay. בעיקר. והדבר השני זה יש ייצור... יש בזה דעות אגב? כן. יש שמה? יש... למעשה הכל מתחיל מהמחלוקת מה זה בגד בתורה. המילה בגד מופיעה בכמה מקרים בתורה, בנגעים, נגעי בגדים, בבגד הציצית, בגדי כהונה. בכל המקומות האלה שמוזכר בגד, יש מחלוקת עוד מתקופת התנאים, מה זה בגד שמוזכר בתורה? האם בגד זה דווקא צמר ופשטים, כפי שזה מופיע בנגעים, בצורה מפורשת? בנגעים זה ממש מופיע בצורה מפורשת, צריך בגד צמר או פשטים. אוקיי. ובשאר המקומות זה לא מופיע, אז... חלק מהתנאים סוברים שבאמת הצמר ופשטים שמופיע בנגעים, זה משליך על כל המקרים שמופיע בהם בגד, וחלק סוברים שלא, לא ניכנס לכל המחלוקת הארוכה הזו, אבל בכל אופן... אבל תראה מה עומד מאחורי היצור עצמו של תלית, זה לא... זה לא יורד לה, אתה יודע, למתפרה, תלית וזהו, זה לא. הרבה מעבר. אני, אם את זוכרת, היו כמה פעמים שקניתי תלית קטן, מצמר החלים,
את זוכרת שאמרתי לך, אחרי הכביסה הראשונה, השנייה, השלישית, עדיין יש לזה ריח של כבש. נכון, יש לזה ריח אחר. זה לא כמו גוף קציצית הרגיל. עדיין של משהו כזה, עד שבשלישית, רביעית, זה כבר מתחיל לעבור. אבל ככה זה, בגלל שזה צמר רחלים, זה עדיין... אני לא חושב שהבעיה הזו היא קיימת, לא יודע, אני לא נתקלתי לבעיה כזו אחרי... אולי היום כבר פחות, אבל יכול להיות שזה פעם היה, היום עם החומרים והכימיקלים אפשר לנקות ול... לנטרל את הכל. כן, למנוע את הריחות האלה. בכל אופן, כן, אחרי כביסה זה קצת ריח, אבל כשזה מתייבש, אני חושב שהריח נעלם לגמרי. ניר, אתה יודע, מאוד מעניין אותי, הרי העסק עצמו באמת נולד מלייצר טליתות, ציציות, ואיך מגיעים למציאות שאנחנו מתפתחים? ומביאים עוד מוצרים בעצם לעסק, כמו נקלות, מזוזות, בתי מזוזה, כיסויים לחלות, הרי בסופו של דבר הרשת באמת התפתחה מאוד מאוד יפה. כן, אז אנחנו בעצם יכולים לחלק את החברה שלנו לשני תחומים שונים. אחד זה ייצור הטליתות במפעל, שזה מפעל לכל דבר. יש שם כ-250 עובדים ש... עוסקים בעיקר בייצור של הבד וייצור הציציות. שאגב, צריכים להיות יהודים דווקא או של... זהו, אז זאת שאלה טובה. בציצית יש לנו כמה דברים שהם צריכים להיות לשם מצווה ציצית, ושם כמובן חייבים יהודים ירא שמיים ולכוון ולברך לפני זה, בלי שם ומלכות, אבל להגיד שהם עושים את העסק הזה לשם מצווה ציצית, זה בנושא הציציות עצמם. הפתילים של הציציות בארבע הכנפות חייבות לעשות לשם מצווה ציצית, ולכן זה דורש השגחה, זה דורש יהודים יראי שמיים, יהודים שמכוונים, אי אפשר לעשות את זה ככה סתם. נשים יכולות לטוות? שאלה טובה גם. דעות? בדרך כלל בעבר זה כן הייתה מלאכה נשית לטוות. היום כמובן עם ההחמרות ויש אפשרות להחמיר, אז מחמירים, אז כמובן זה לא יעלה על הדעת. אוקיי, בסדר. בכל אופן, לייצור הבגד, לא צריך לכוון לשם מצווה ציצית, ולכן יכולים לייצר את זה כל מיני אנשים גם אחרים. אבל בייצור הבגד יש גם מגבלה אחרת. בציצית יש דבר מיוחד, שהנושא הזה של כלאיים בא לידי ביטוי בצורה מאוד בולטת. מדוע? כי הרי כל בגד הוא אסור בכלאיים, ללבוש, כן? אסור ללבוש בגד כלאיים. אבל בציצית יש דבר מיוחד שמברכים על הבגד הזה כל יום, על הטלית הזו מברכים כל יום. נכון. לא ניכנס לזה עם תלית קטן, תלית גדול, בכל אופן צריך לברך כל יום על מצווה ציצית או על להתעטף בציצית. והברכה הזו, אם היא לא מתאפשרת על בגד ועל תלית ועל ציצית, שזה מעודר וקשר כמו שצריך, למעשה הברכה היא לבטלה. אז יוצא שהאדם שקונה תלית שהיא לא קשרה, אז הוא מברך יום-יום ברכה לבטלה. זאת הסיבה באמת שצריך הכשר על ציצית כשקונים אותה, לראות שיש לכן באמת הכשר. וגם רואים את זה בעצם על ה... כן, ודאי, זה כזה, על הנרתיק הזה של התלית. כן, בהחלט. ציצית צריכה להיות קשרה מעצם המצווה. כתוב, ועשו להם ציצית, אז יש הלכות מוגדרות איך עושים ציצית. אז חייבים שזה יעשה על פי ההלכה, כי ההלכה זה בעצם נר לרגלינו. אנחנו עוסקים במצוות. יש הרבה מאוד סוגים של קשירות. לא הרבה מאוד, אבל יש כמה סוגים של קשירות, כמה שיטות בעניין הזה, ואני רוצה לבקש ממך ככה להתנסות. אני תמיד, כשאני קונה טלית, אז אני כמובן מבקש שיקשרו לי, כי אני לא יודע לקשור. שהיא כבר תהיה מוכנה. אז כן, אני רוצה שנעשה איזה ככה הסבר, למד אותי איך קושרים, כדי שיהיה לי בפעם הבאה יותר קל. אפשר? אפשר, אמנם זה לא התחום שלי ממש, אבל, את הדברים הבסיסיים אפשר לנסות. כן, אז כמו שכבר אמרת, באמת יש המון המון סוגים של קשירות, חוץ מאשכנזים, ספרדים, תימנים, ובן איש חי וכו', יש גם את הנושא הזה של התחלת שנכנס לאחרונה. נכון. ובתחלת יש כמה סוגים של תחלת וכמה סוגי קשירות, ויש קהילות חב"ד וקהילות אחרות שקושרות בצורה אחרת. אז זה עולם ומלואו. עולם ומלואו. ממש, הרבה הרבה. כשאתה אומר, בוא נלמד לקשור, זה לא דבר של מה. אבל זה לא דבר, אתה מבין, כי אתה צריך ללמוד משהו בסיסי, אבל זה כן משתייך לפי... בוא נתחיל, אתה יודע מה נתחיל לפחות. את הבסיס. תלמד אותי לפחות את ההתחלה. בהחלט. אז יש לנו... בוא נראה קודם כל מה יש לנו. אוקיי. לפני שמתחילים עם הקשירה עצמה. אז יש לנו פה טלית, שהטלית הזו, כמו שאמרתי, היא מורכבת מהבגד והציציות. כרגע הטלית הזו
היא מצמר רחלים, נכון? כמובן, בהחלט. אנחנו, דרך אגב, במפעל מייצרים רק מצמר רחלים. אה, אוקיי. אנחנו לא מייצרים מסוגים אחרים. אגב, הכשר, דיברת על הכשר, אז הנה, אתה רואה, זה כתוב כאן, מופיע לך הכשר. יש פה הכשר, כן. זה ההכשר, למשל, של בדץ העדה החרדית. אנחנו נראה את זה כדי שכשאנשים קונים תלית, שידעו שצריך לשים לב לדברים האלו. אז כאן כתוב את כל הפרטים, וכאן מופיע... גם מאחור יש לך את האישור. ומאחור, כמובן, יש את אישור הכשרות, שצריך תמיד, כדאי, לבדוק, לפני שרוכשים את התלית, לראות שאכן היא על פי ההלכה. אז זה לגבי ההכשר. כן, רק נקודה אחת, כשאתה דיברת בדיוק עכשיו עליה, כן. כשקונים תלית, אז למעשה המוצר הוא מוגמר, אבל כשקונים את התלית לא יודעים את ההיסטוריה של התלית, וההיסטוריה היא מאוד חשובה. בעוד שלאבדיל קונים חולצה או כל בגד אחר, אז ההיסטוריה פחות מעניינת. מעניין הצבע, הלוק, הצורה של זה וכולי, העמידה. נכון. אבל בציציד, הדבר הכי בסיסי זה לדעת מה ההיסטוריה. מה הכוונה, מה ההיסטוריה? לדעת שאכן, בתהליך הייצור עוד, זה נעשה בכשרות, ואת זה אי אפשר לראות עכשיו. נכון. זה רק שמי שיודע את ההיסטוריה... קו מההתחלה, בדיוק. אז במקרה הזה אנחנו רואים תלית שהיא נקראת תלית שחרית. התלית הזו היא דגם מיוחד, שההריגה שלה פה היא הריגה מחוספסת, כמו שאתה יכול לגוע. אתה רואה את הסוג הזה? זה קצת מחוספס. נכון, רואה את ההבדל. על מנת למנוע החלקה מהכתפיים, בעיקר כשמתפללים תפילות ארוכות, בשבת, ביום כיפור. אז התלית תמיד נופלת מהכתפיים, אז זה קצת מחוספס למנוע את ההחלקה. כמובן, אין... אין 100%, אבל לפחות לצמצם את מספר הנפילות. וזה מגיע כמובן לפי גדלים, נכון? ודאי, ודאי, ודאי. עכשיו, בכל תלית יש לנו את הפינה. חשוב לדעת שבפינה יהיה עוד איזושהי תוספת. בוא נראה את זה רק למצלמה. בוא נראה את זה רק למצלמה שנוכל לראות את זה. זאת הפינה שאנחנו מדברים עליה. הריבוע בעצם? כן, הריבוע. בגלל שכתוב הכנף פתיל-תחלת, שהציצית צריכה להיות הכנף פתיל-תחלת, חייב שפה תהיה פינה. אוקיי. Okay. וכדי שפה תהיה פינה, אז זה גם מופיע בשולחן ערוך, שזה חייב להיות ב-90 מעלות. וזה מאוד מאוד קריט. לא עגול, לא מעט עגול, כלום, ישר, ממש. ממש, ממש 90 מעלות, ויש אפילו הקפדה מיוחדת לראות שזה ממש בזווית של 90 מעלות, ואם לא, אז זה בעיה. בנוסף לכך, החור של ה... שאחר כך מטילים את הציציות, החור הזה חייב להיות במיקום המדויק. וואי, שהוא בעצם כמה מלמטה? אז יש... האמצע של הריבוע? אנחנו בסנטימטרים, כדי לא להעלות יותר מדי בצד ההלכתי, אנחנו לוקחים 4.5 סנטימטר מכל צד. ועושים את הנקב. עכשיו, זה הפינה וזה הדבר החשוב, ובבד עוד דבר חשוב, שזה יהיה מצמר רחלים. כמו שאמרתי, ההלכה המעודרת, אם רוצים לעשות לפי כל השיטות, התלית צריכה להיות מצמר רחלים טהור. לכן גם הפסים השחורים וגם התלית עצמה היא עשויה מצמר רחלים טהור, ובעיקר לספרדים זה מאוד קריטי, כי לפי הספרדים, אם התלית היא לא מצמר, אז לא יוצאים מידי חובה, ויכולים להגיע לחשש של ברכה לבטלה. לכן יש הרבה ספרדים והרבה מסורתיים, בייחוד מהצד הספרדי, שקונים תלית ומחפשים זול, והתלית היא לפעמים עשויה מחומרים אחרים, אז הם צריכים לדעת שפה צריכים להקפיד שהתלית תהיה מצמר רחלים דווקא. בהחלט. כמו כן יש... כשאנחנו רוצים לצורך העניין לגשת, אני רואה שהתלית הזאת מגיעה בלי החוטים, בלי הציציות עצמם, נניח, זה משהו שצריך אבל לבקש מהמוכר שיכין את זה מוכן, או שאתם קונים את זה ככה? יש אפשרות לקנות... אם הוא ילמד אותי איך עושים את זה, אז אני אוכל לעשות את זה. בזמנך פנו. בזמני. אני מבטיח לך שגם אחרי שאני אלמד אותך, אתה לא יודע. עדיין, עדיין. אגב, את התלית של אבא שלי אני תוויתי, היה איזה אברך שישב לידי ו... תוויתי, אני אומר, אני קשרתי. היה אברך שישב ואמר לי בדיוק מה לעשות, עכשיו אתה מסובב את זה, עוד כריכה ועוד כריכה. טוב, כי רצית לראות וללמוד ולעשות. בדרך כלל היהודים בארצות הברית קונים את התליתות קשורות, הם יותר עצלנים. פה בארץ... אוהבים. אוהבים לקשור וגם רוצים לראות איך עושים את זה, והם בעצמם לעשות, הם פחות... יש גם מלא בחורי ישיבות שיודעים וגם עושים את זה, אני רואה את זה מלא. במלחמה של מלחמת חרבות ברזל... ישבו הרבה מאוד אברכים, והם ממש עשו... ישבו כדי שיהיה להם בציציות, נכון. קשרו את הציציות. כן, אני במלחמה האחרונה, באמת, אנחנו נתנו ביד רחבה, ותרמנו המון המון, בעיקר גופיות ציצית. וכשהגיעו אלינו התליתות האלה, התלית קטן הזה, אז לא היה לנו את זה קשור, ובאמת המון אברכים,
כי היה מדובר בכמויות, זה לא לשבת ולקשור אחד, וכולם חיפשו, אפילו לא יהודים ביקשו להתעטף בציצית, כי חשבו שזה המגן החדש שלהם, האפוד החדש. מדהים. בוא ננסה רגע. זה נקרא אפוד טקטי. כן, בוא ננסה. היום הכל טקטי. בוא ננסה רגע לעשות את הקשירה עד כמה שניתן, כמובן. את הבסיס, את ההתחלה. לפחות את ההתחלה, כן, שנראה עד כמה זה קל. אבל אגב, זה מצווה, כמובן, אנחנו מדברים על הקשירה ועל המצווה עצמה, אבל אנחנו מדברים על מצווה שאדם שמקיים אותה, והתורה מלמדת אותנו שאדם שמקיים את המצווה הזאת, כאילו מקיים 613 מצוות. תלית שעליו, ברגע שהתלית נמצאת על האדם, מקסים. מדהים. קודם כל זה בלי שום קשר, זה באמת, כמו שהוא אמר, זה משהו שהוא מגן ומציל. ואני חושבת גם שכל ילד, כל ילד ששם על עצמו, אתה יודע, את הגוף ציצית, גם לפני שהוא ניגש לתלמוד תורה ובכלל, ילד שמורגל, אז הוא יודע שיש משהו שמגן עליו. אין ספק. כמובן, לחנך את הילדים כבר מגיל קטן, יש שכבר מגיל 3 שמים להם תלית קטן. נכון, מהחלקה. אז בסדר, אז בגיל 3 נראה, אתה יודע, יש להם את הציציות עם הרכבות, כדי שיהיה להם באמת את הכיף לשים את הגוף ציצית. טוב, אנחנו רואים כאן, אני רואה כאן כבר שלמה את הפיל תחלת, נכון? כן, פיל תחלת. תחלת? אתה בטח מחפש את הפילות הרגילות. לא נורא. אנחנו רק לפחות נלמד על ה... כן. בכל אופן, בתחלת יש לנו, כמו שראיתם, ציציות דקות ועבות, ואם אנחנו פותחים את הציצית, אז נוכל לראות שהצבע התחלת גם... בזה יש מנהגים שונים, ולמעשה שני המנהגים העיקריים זה הרמב״ם והרייבד, כאשר אם אנחנו נפתח את זה, אז נראה בעצם שהפתיל מורכב בצורה קצת שונה בין הרמב״ם לרייבד. הנה זה התחלת שאנחנו מכירים, וכמו שאתם רואים, הפתיל תחלת לפי פה זה אתם רואים לפי הרמב״ם, וה... הפתיל כאן מורכב בעצם מחוטים לבנים וכחולים. מהמם. שפה... אתם יכולים להרים את זה שנוכל לראות? כן, כשפה למעשה יש לנו 4 חוטים של תחלת. 4 חוטים של תחלת, לעומת שאר הפתילים שהם בצבע לבן. זה לפי הרמב״ם. לפי הרייבד, אם אנחנו נפתח, אז נראה שזה קצת שונה. פה כבר הציצית היא שונה. זה שיטה אחרת. כן, הנה, תראה. כן. קודם כל זה דק. הנה, כתוב על זה רמב״ם, אבי, 13, מה זה ה-13 בעצם? אולי דגם? 13, זה כן, זה ה... לפי דגמים, כנראה לזהות אותם. דגם, אוקיי. דגם. עכשיו, פה לפי הרייבד, אם ברמב״ם היו 4 חוטים, אז פה יש 8 חוטים. תראים את זה רק שנוכל לראות. כן, שהם בצבע תחלת. 8 חוטים בצבע תחלת, וואו. כן. עכשיו, בציצית הזאת יש גם 4 פתילים ארוכים, כמו שרואים כאן. הארוכים האלה מראים שזה השמשים. ואת השמשים אנחנו בעצם כורכים על החוליות עצמן. אז ראשית צריך לפתוח את זה. כן. פותחים את התחלת. ואני באמת לא רוצה להיכנס פה לכל השיטות השונות, אבל רק נראה את העיקרון שבעניין. כן. העיקרון אומר דבר כזה, שיש לנו פה את החוטי תחלת ואת החוטים הלבנים. דרך אגב, הלבן לא מעכב את התחלת, והתחלת לא מעכב את הלבן, זה משנה מפורשת. כלומר, מי שאין לו תחלת, הוא יכול גם רק בצבע אחד. אגב, התחלת הזה בעצם, כמו שכתוב במשנה, זה מדם של חילזון? זה לא דם, זה איזושהי בלוטה של החילזון, שממנה... מפיקים את התחלת, כן. אז כמו שאנחנו רואים, יש פה 4 חוטים, ויש פה את החוטים הקצרים יותר. הלבנים, שהם מורכבים גם משמשים ארוכים. עכשיו, השמש למעשה נועד לכרוך את הקריחות על השאר החוטים עצמן. כי בעצם ברגע שאתה מלפף אותם, הם מתקצרים ואז הם אמורים להגיע. נכון, נכון. אז אנחנו לוקחים פה את השמש אחד, כמו שרואים כאן, לוקחים שמש אחד, שזה לכנף אחת, לוקחים עוד 3 חוטים... קצרים יותר. קצרים. אבל בגלל שיש לנו את התחלת, אז אחד מהחוטים, אחד מהשלושה, למעשה אנחנו מורידים אותו, ואז ושמים בעצם. במקומו תחלת. וככה יש לי 1 תחלת, 1 תחלת, ועוד עוד 2 קצרים, 2 לבנים,
ואחד ארוך. ואחד ארוך. בואו נראה איפה הארוך. זה לא פשוט, אמרתי לך. פי! נראה לי שזה הארוך. כן, זה הארוך. אני לא טועה. לא, טוב, רק בשביל ההבנה. זה, לא? כן, זה הארוך. אוקיי. כן. שמי, זה מעניין. אז אחד חלט, שתיים קצרים ואחד ארוך. כן. וככה, יש... עכשיו זה די מסובר, כי אנחנו רואים פה בעצם לבן אחד ארוך ואחד חלט. את הארבעה האלה מכניסים לתוך ה... לפני שמכניסים אותם צריכים לומר משהו? לא. עוד לא. עכשיו, קודם כל מכניסים את זה לתוך הנקב. וגם צריך לדעת איך להכניס. כן. נראה את זה. רק שנייה, אני אכניס את זה. מכניסים לתוך הנקב. ולמעשה, יש לנו ארבעה וארבעה. בדרך כלל קושרים את הארבעה האלה ביחד. כי מבחינה הלכתית... נראים להם שיוכלו לראות כאן... הנה, אתם יכולים... איפה הקשירה נעשתה? הנה, הקשירה אחת נעשתה על הארבעה, ויש לנו פה עוד את הצד השני. שגם פה צריך קשירה? אפשר גם לקשור, אבל לא חייבים, אבל אפשר גם לקשור. עכשיו, למה קושרים את זה? כדי שאם חוט אחד נקרא, אז זה עדיין לא נורא, כי זה רק בצד אחד. אבל אם חוט אחד נקרא בצד אחד, וגם הצד השני נקרא, אז יש חשש שזה אותו חוט, ואז אין לי בעצם חוט אחד. הבנתי, ואז לכן, זה פוסל את הטלית. נכון, זה פוסל. אז לכן עושים את הקשירה הזו, ואז פה את הקשירה הראשונה שקושרים, זו הקשירה בעצם החשובה, שבה אני צריך להגיד לשם מצווה ציצית, לשם מצווה ציצית, ואני קושר טיפה מהדק, מתחילים. עוד קשירה אחת, ואז בעצם הציצית היא קשורה. עכשיו, מכאן והלאה, זה הכל עניין של מנהגים שונים. אנחנו נראות את זה רגע. עכשיו רק נראה מה עשינו כאן. הקשירה הראשונה היא הקשירה החשובה. קשר בעצם על קשר, אתם יכולים לראות. כאן. כמו שאמר שלמה שזה מתקפל מעט. קשר כאן על קשר, ומכאן בעצם מתחילות הקריחות לפי השיטות. לפי השיטות השונות, שכרגע יהיה מאוד מסובך להיכנס. שנראה לי אנחנו נסתפק בזה. וגם שאני אסביר ונראה, ולא שאני יודע, אבל זה יהיה מסובך. מה שמאוד חשוב זה לדעת קודם כל את הארבע להפריד לשתי היחידות, כדי שזה יהיה משני הצדדים, כדי שאם יקרה אחד וכו'. הדבר החשוב הנוסף זה כשקושרים את הקשירה הראשונה, להגיד, הרי אני קושר לשם מצוות ציצית, ולקשור ולהדק. רצוי שזה יהיה טיפה מהודק, ואצלנו בדרך כלל הפינות כאן הן קצת קשיחות, על מנת למנוע מצב, וזה מאוד חשוב, למנוע מצב שהפתיל יהיה באלכסון. כשהפתיל באלכסון, זה מובא גם בשולחן ערוך, שזה מנהג הצדוקים, וזה לא טוב. לכן מהדקים את זה טיפה, כדי שהפינה לא תלך תמנע את, את הירידה הזאת. כן. שלמה, שאלה אחת לסיום, כן. אני בטוח שיש כאן, רגע, נרים את זה, שאלה לסיום, אני בטוח שאצל אנשים קצת מסתבכות כאשר הן מחבסות את הציציות. Yeah. יש איזו שיטה לחבס את זה בלי שהחוטים יצאו אחר כך? זהו, זה נראה לי שזה בגלל שזה, כי הרי בתוך המכונת כביסה, אז פתאום... נהרס. כן. אני צריך לדעת שגם הציציות וגם הבגד זה מצמר. וצמר בדרך כלל זה לא סיב אחד ארוך כמו בפוליאסטר למשל, שזה סיב אחד ארוך אינסופי, אלא פה זה צמר ממש כמו שיער אדם, שזה אורך של 10 סנטימטר, 12 סנטימטר של אורך סיב, והחוט מורכב מסיבים סיבים, ואין שום דבק ביניהם, הכל זה מההידוק. לכן אם יש כביסה, נגיד קצת קשה, ועם כימיקלים קצת קשים, זה יכול לגרום לנזק בציצית ובבד עצמו גם. לכן רצוי מאוד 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 את הטלית גדול רק בניקוי יבש, זה גם כתוב על התווית, רק בניקוי יבש, ואת הטלית קטן במים פושרים. וזהו. בשמפו טקסטיל בלבד. לא להכניס אותם למכונה. רצוי מאוד. לא למכונה. רצוי מאוד. יש היום שיטות ככה, כל מיני פטנטים שמקפלים ומכניסים את זה למשהו. אפשר גם. אבל לדעתי הכי טוב זה במים פושרים. מים פושרים, לא במכונה. לא במכונה, ולייבש בצל. השמש מאוד מזיקה לטלית, היא גם מציבה אותה. טוב, זה למד משהו חדש. יפה. גורמת לטלית להתפורר. בהחלט. שלמה, אני רוצה להודות לך. מייסד, מנכ"ל ומייסד של משכן התכלת, תודה רבה לך. תודה רבה רבה. תודה רבה לכם, תודה, תודה. אתה יכול להישאר, להמשיך לשבת איתנו? טוב, ניר, ועכשיו אני, אתה יודע, עוברת ישירות לצפת, ואני שמחה לומר לה ערב שבת שלום, לרבנית חגית שירה. שלום אורטל, ערב שבת שלום לרב קפטן, מה שלומכם, איך אתם מרגישים, עם ישראל? אנחנו ערב שבת, פרשת שלח לך, שלח לך מרגלים, והכלי יקר פותח את
הפירוש שלו לפרשה בפרגון אדיר לנשים. אומר הכלי יקר דבר מדהים. הקדוש ברוך הוא אומר למשה, שלח לך אנשים. אתה לפי דעתך צריך לשלוח אנשים, הכוונה זכרים. אבל לפי דעתי, אומר הקדוש ברוך הוא למשה, לפי דעתי היה צריך לשלוח נשים. כי אם נשים היו מרגלות את הארץ, הכל היה אחרת. זאת אומרת, נשים יש להם את התכונה שהן מחבבות את הארץ, מחבבות את המצוות. וכך אומר האדמו"ר מביאלה זכר צדיק לברכה, שאם נשים היו הולכות לרגל את הארץ, אז מה היה קורה? לא היה קורה את כל הבלגן הזה. לא היה נקבע לנו בחייה לדורות, ולא תשעה באב, ולא כלום. אז הייתה נחשבת, נכתבת בתורה פרשת המרגלות, והייתה פרשה של אור, של גאולה ושל שמחה. אז קודם כל צריך להבין ש... כל בן אדם הוא מרגל, אנחנו בעולם הזה מרגלים. תינוק איך שהוא נולד, הוא מרגל קטן. הוא מרגל קטן, הוא נולד, הוא רק מתחיל קצת, קצת טיפה לדעת משהו, להבין משהו, ישר הוא מרגל, מתוך הלול הוא מרגל. מה קורה בחדר הזה, מה קורה שם, מה קורה בפינה הזאת, מה אמרו, מה... הוא כל הזמן, גם אצלי בבית אני רואה איך הילדים, הם מרגלים קטנים, הם יודעים הכל, הם יודעים איפה הממתקים, הם יודעים איפה, כל דבר הם יודעים איפה זה, הבנות שלי הגדולות, מה זה מרגלות? פתאום אני שמה לב שהקרם פנים היקר שלי, מישהו משתמש בי יחד איתי, אפילו שהוא נמצא רחוק ונמצא באיזה פינה רחוקה, מוכבה, הם יודעים הכל. אז האדם הוא מרגל, וככל שהוא גדל הוא נהיה מרגל יותר מוכשר ויותר גדול. הוא מתחיל לרגל איפה אפשר לעשות יותר כסף, איפה אפשר להרוויח יותר, איך ללחות את החיים רגוע יותר ונעים יותר. ובא רבי שמעון בזוהר ואומר, למה אתם מרגלים את העולם הזה? למה לרגל את העולם הזה? למה לא לרגל את העולמות העליונים? הרי צריך להבין שהעולם שלנו כמה זמן, כמה זמן בן אדם חי בעולם הזה? עד 120 שנה, זה כל כך קצר, 120 שנה, שכשבן אדם לא עלינו עד 120 נפטר, אז מראים לו את כל החיים כמו בסרט, פתאום הוא מסתכל על עצמו, רואה את כל החיים כמו בסרט, תינוק, ילד, נער, איש, סבא, אבא, סבא, וכאילו טיק טיק זה נגמר, כדי להראות שהחיים האלה חולפים מהר, ואדם מרגל את העולם הזה, וזה לא נכון, צריך לרגל, אומר רבי שמעון, את עולו, אותו עולם עליון של כיסופים, לרגל, איזה שכר יהיה לי לעתיד לבוא, אם אני אענה אמן, אם אני אלבש בצנוע, אם אני אלך בדרך טובה, אם אני אעשה את רצון השם, אם אני אמלא את ליבי באמונה, אם אני לא אפול, אם אני אהיה שמחה. כשאני מרגלת את זה ואני מבינה איזה שכר גדול זה ייתן לי, איזה באמת נחת זה יעשה לקדוש ברוך הוא, אדם זוכה למתנה הכי גדולה שבעולם. הוא זוכה לעבור את העולם הזה בצורה נפלאה. ולכן, שלח לך אנשים, אומר הקדוש ברוך הוא למשה, לדעתך לשלוח אנשים, אבל לדעתי לשלוח נשים. מה אני אעשה עם החידוש הזה? מה אני אעשה עם החיזוק הזה? אני אזכור שבבית אני המרגלת המשמעותית, כמו שאומרים. אני המרגלת, אני ארגיל את בני הבית שלי לרגל אחרי הדברים הנכונים. לרגל אחרי השבת הקדושה, אחרי זמירות שבת, אחרי הקדושה והטוב של העולם הזה, שזה בעצם המצוות והקיום של המצוות והחיבור לקדוש ברוך הוא. אם נהיה מרגלות בעזרת השם, מרגלות את הדבר הנכון, אנחנו נזכה לא רק שהחיים למעלה יהיו טובים אחרי 120 שנה, אלא שגם העולם הזה יהיה טוב. כמו שאומר רבי ישראל מסלנט, בן אדם חושב לקיים מצוות ולעבוד את השם ולעבוד על המידות שלו כדי לזכות לעולם הבא. הוא אמר, לפני כן, אתה דואג לעולם הזה, גם העולם הזה יהיה מתוק יותר. בעזרת השם, שנזכה בעזרת השם לרגל את הדברים הנכונים, להתחבר לקדוש ברוך הוא, ושנזכה כולנו לישועות גדולות ולגאולה, אמן ואמן. את רואה? אמרתי לך, כולנו בסופו של דבר מרגלים קטנים, הרבנית. תודה רבה. אנחנו עכשיו נדבר עם הרב אברהם יצחק. שלום הרב. שלום הרב. שלום וברכה, נראה יקר. שלום וברכה לכל הצופים. מתי בפעם האחרונה הרב נכנס לבית של מישהו ויצא ממנו, והרב זוכר וסיפר לאישה, הרבנית, את לא מאמינה. איזה אגרטל הוא, איזה אגרטל מזהב היה שם, ואת לא מאמינה, הוא היה בצד השמאלי של המזנון, במדף העליון, מספר 8 למעלה. טוב, אז אני אענה לפני הרב, בטוח שהוא לא זוכר ולא הסתכל ולא ראה. כי מי שלא רואה ומתעניין בזה, אז הוא לא יזכור את זה ממילא. זה מדהים, כי התורה מלמדת אותנו שהיו מרגלים, לא מרגלות. נכון.
האמת שאני זוכר את זה בדיוק באותו יום שאשתי יצאה מהבית של חברה שלה ואמרה לי איזה דגם מברגה היה לבעלה. זה חזק, הרב, מאיפה הם זוכרות את זה? זאת אומרת, כל אחד, זה נקרא ראייה סלקטיבית. זאת אומרת, כל אחד רואה את מה שהוא מתעניין. אני יכול לשב... אם זה היה רק שם אצל החברים, אבל זה גם בתוך הבית, הרב. רגע, אני יש לי שאלה אחרת. אם אתה נכנסת עכשיו לבית שיש בו ספריית קודש מאוד מאוד יפה, בסדר? וזה בדיוק ממולך. כן. ואתה רואה את הספרים שם, מה, משהו לא ככה לוקח לך את העין, ואתה אומר, יואו, הנה, הסדרה הזאת היא איזה יפה, אין לי אותה. בסדר, זה... או רציתי את זה, לא, משהו? לא, אני אחדש לך. כשיצאתי משם, אני כבר לא זוכר מה ראיתי. אוקיי, אז זה ההבדל. אצלכן, זה מתחיל מלראות, ואז הם ניגשות כזה, ואיזה יופי, כמה זה עלה לך, ואז היא חוזרת עם כמה זה עלה, ומי אז הבא... אז היא באה עם נתונים הביתה. ואז אוקיי. למחרת היא שולחת, יכולה לשלוח לי את המספר של זה שעשה לכם את הספרייה? ואז זה כבר משם... מתגלגל. הכל מתגלגל. אתה יודע, יש פסוק בפרשה שאומר, לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. והתורה כאן מלמדת בדיוק את הנקודה הזאת. התורה אומרת שהאדם קודם כל תר אחרי הלב, אחר כך אחרי העין. זאת אומרת שהעין רואה מה שהלב רוצה לראות. זאת אומרת, אתה יכול לראות זוג, בעל ואישה ישבו והסתכלו על קטלוג של כל מיני מוצרים, כן? אז ישבו לראות קטלוג שיש מכונת כביסה לצורך העניין. המכונת כביסה אבל לא מוצגת סתם, מוצגת בתוך בית, בתוך חדר, ויש כל מיני דברים מסביב. האישה תראה את הווילון, והגבר יכול מאוד להתעניין בסוג הקרמיקה שיש. למה? כי כל אחד מסתכל על מה שהוא מעניין אותו. זה טבעי. זאת אומרת, טבעי לחלוטין. כל בן אדם יראה רק את מה שמעניין אותו, ויותר מזה. הבן אדם לא יראה מה שלא מעניין אותו. זאת אומרת, זה יכול להיות לו מול העיניים. מול העיניים הוא לא יראה את זה. זה מצוי מאוד, נשים מאוד מכירות את זה. גבר מחפש משהו, יפה, איפה המשקפיים? וזה על הראש שלו. האישה אומרת לו, תסתכף, תח את הארון, זה מול העיניים שלך. איפה הקפה? מול העיניים שלך. הוא פותח, לא יודע, לא רואה. נכון, זה קורה. זה מאוד מאוד טבעי. זה אפילו לאו דווקא קפה ודברים כאלה, זה דברים האישיים שלכם, החגורה, אבל היא בארון. היא לא בארון, אבל היא בארון. ואם האישה מגיעה לארון, אז הנה החגורה. או, יפה. זאת אומרת, לפעמים זה יכול להיות מול העיניים שלך, אבל לא תראה למה, כי הוא רגיל. אין לי כוח, תפתרי לי את הבעיות. אני מורכב לי עכשיו לחפש, למצוא. כמה זה נכון. אישה היא מאוד מסודרת, יודעת יותר לשים דברים. אז, זאת אומרת, זה יכול לתפוס לנו בהרבה תחומים בחיים, אבל הנקודה היא אחת. מה שתרצה, אתה תראה. מה שתרצה, אתה תמצא. זה בעצם הרעיון. אני הייתי מצטע דווקא בגלל שהיא כל כך מוכשרת, האישה, בעניין הזה של מה שהיא רוצה, היא רואה, ומה שלא, היא לא. תסתכלו תמיד על הדברים הטובים. גם אנחנו, הגברים, צריכים להסתכל תמיד על הדברים הטובים. לנו יש יותר בעיה בלתפוס את מה נכון ומה לא נכון. אנחנו פחות מסתכלים, יותר חושבים. אבל אצלכן, תתפסו את הדברים הטובים. זה מדהים לראות שהאישה רואה איזה מעשים טובים עשה הבעל בבית. איזה קניות הוא חזר עם קניות, הוא אפילו, היא לא ביקשה ממנו. האמת שאמרת עכשיו משהו מאוד מאוד יפה. וכן, ופה אני פונה באמת לצופות היקרות שלנו שנמצאות בבית. הגבר ניגש לסופר על דעת עצמו, ועשה קניות, והוא יודע את הדברים החסרים שיש בבית. כשהוא נכנס הביתה, תרימי לו. נכון. תגידי לו, תודה רבה, בעלי היקר, תעשי מזה טקס בתוך הבית. ילדים, טקס, ילדים, יום הולדת, לרקוד מסביב לשולחן. אבא הביא קניות הביתה. זה וואו, נכון, זה לא מובן מאליו, כי בדרך כלל, האישה... המאזינות, הצופות אומרות שהגזם. כן, כן, מה קורה לך, אורטל, מה קורה לך, אבל תקשיבי טוב, מי שתפעל לפי מה שאני אומרת, רק תרוויח. גבר שנכנס הביתה ועשה משהו שאת לא רגילה, גם אם הירקות שהוא הביא פחות טובים, תגידי תודה רבה, כי פעם הבאה הוא פשוט לא יביא את הירקות ואת הפירות האלה. אם אתה תגידי, מה בחרת, איזה ירקות, איזה פירות, הוא פשוט לא יביא. או שהוא יביא פרצוף חמוץ. אז או שהוא עוזר לך ותקבלי את זה באהבה, או שלא. טוב, רוצה בעניין הזה עוד מילה חשובה מאוד. המרגלים בפרשה שלנו נקראו מרגלים, למרות שיש עוד תואר מסוים שאפשר לתת להם. מה? תיירים. מה ההבדל בין מרגל לתייר? גם מרגל וגם תייר באים לחפש דברים. מרגל בא למדינה מסוימת, הוא מחפש דברים, תייר אותו דבר. מה ההבדל ביניהם אבל? מרגל שמגיע, לא אכפת לו מהדברים הטובים של המדינה. הוא מחפש את הנקודות החלשות, נקודת התורפה, איפה יש הפגנות, איפה יש בלגנים, כי זה מה שהוא צריך לתפקיד שלו. כן. תייר בדיוק הפוך. הוא יבוא למדינה, לא יעניין אותו הדברים השליליים, הוא יחפש רק את הדברים הטובים בשביל החוויה והטיול. וזה הנקודה החשובה מאוד כשרואים את המרגלים בפרשה שלנו. היו את יתר המרגלים, העשרה, והיו שניים שהתורה קוראת להם תיירים דווקא. מי הם? יהושע וכלב. וואו. יהושע וכלב אומרת, התורה מנתרים את הארץ.
הם לא נקראו לרגלים. יפה. רק על היופי. כולם באו לארץ ישראל, השאלה מה אתה מחפש לראות. עשרת המרגלים חיפשו לראות דברים שליליים. ומה שהם סיפרו הם לא שיקרו, אבל הם חיפשו לראות את הרע. לכן הם תיארו את מה שהם ראו בצורה שלילית. לעומת זאת, יהושע וכלב, הם באו לחפש את הנקודות הטובות בארץ ישראל. לכן, גם שהם ראו את אותם דברים שעשרת המרגלים השניים ראו, הם חיפשו בהם את הנקודות הטובות. וזה אתה רואה את ההבדל, וכל בן אדם צריך להיות בבית שלו יותר תייר מאשר מרגל. תחפשו את הדברים הטובים, תחפשו את הדברים, אבל הטובים. כן, לא אמרתי שאישה צריך להרים את בעלה על כיסא עכשיו כמניין עסקיות שובים מהסופר. לא. אבל כן, תחפשי את הנקודות הטובות, ולא את מה שהוא שכח להביא, ולא... זה מדע בדיוני, הרב. טוב, הרב, אני רוצה... בסופו של דבר, גם כשהוא מגיע... הרב אמר משהו כל כך יפה, כי כשהוא מגיע מהסופר, הבעלים עסקיות, ואז היא אומרת, היא פתאום רואה שחסר לה את הפלמוליף של הכלים, דווקא בזה היא נתפסת, ואז היא אומרת, אבל את זה לא הבאת, אבל זה היה לי הכי חשוב. ואז זה כל... מבאס, הרב, נכון, זה מבאס. זה מורד את כל החשק. כל החשק של הבעל יורד ואומר, טוב, מה? כל מה שהבאתי לא טוב לך, דווקא הפלמולי ועכשיו את נתפסת בו? אבל מה עושה בעל טוב? מה הוא עושה? בעל טוב? אני שם לה את האשראי ואומר לך, יעת לקניות. לא, לא. בעל טוב... קורא לאחד הילדים ואומר לו, בוא, מאמי, לך תביא לפלמולי. לא, לא, לא. בעל שיש לו מידות טובות, והוא רוצה להיות בעל מידות טובות, עוזב את הכל. פלמוליב היה חסר לך? דקה, אני פה. טוב, בוא נראה את הגבר הזה. יאללה, בוא נראה. מדע בדיוני, נראה. אל תנסו את זה בבית. טוב, הרב, אני רוצה לשאול את הרב. בפרשה שלנו יש שאלה, יש את הפסוק, במדבר הזה יפלו פגריכם. השם גזר ולא מעט מעם ישראל מתו במדבר. ואני רוצה קצת לנסות להבין האם ניתן לבטל גזרה רעה. דווקא בשאלה שלך, ניר, תמונה התשובה. הרשב"א מביא מדרש שבכל שנה, בערב תשעה באב, היה יוצא הכרוז שמודיע להם מחר תשעה באב. מה היה כל כך נחוץ לדעת מתי תשעה באב? כי הגזרה הזאת של במדבר הזה יפלו פגריכם, היה יום לשנה, יום לשנה. בכל שנה, בתשעה באב, היו מתים, שים לב טוב, ניר, 15,000 איש מבני ישראל. וואו. זה החשבון, אם תיקח 600,000 איש, תחלק את זה ל-40 שנה במדבר, 15,000 איש היו מתים בכל שנה. וואו. עכשיו, תנסה לחשוב רגע על הלוגיסטיקה שצריך לקבור 15,000 איש ביום. זה לא הגיוני. אז מה היו עושים? היה יוצא כרוז בערב תשעה באב, ואומר לעם ישראל, מחר תשעה באב, תתכוננו. מה מתכוננים? כולם היו חופרים קברים והולכים לישון בקבר. יו. למחרת... היו קמים עם ישראל, ו-15,000 כבר היו נשארים בתוך הקבר. מה שנשאר היה רק לחסות. וכך היה במשך 39 שנה. כל שנה 15,000 איש לא קמים מהקבר. בשנה האחרונה נשארו רק 15,000 איש. הם חופרים קבר, הולכים לישון, מהיר היום, והם קמים מהקבר. באותו רגע אומרים, לא יכול להיות. לא הגיוני, כנראה טעינו בתאריך. אולי תשעה באב זה מחר. אז בלילה הלכו לישון עוד פעם בקבר, בבוקר עוד פעם קמו. אמרו לנו, מה יהיה? לא היה לוח שנה בשביל לדעת תאריך מדויק. כך היה עד תתוו בחודש. תתוו בחודש, כאשר הם ראו את הלבנה מלאה, הם הבינו שהקדוש ברוך הוא ביטל מעליהם את הגזרה. וזה מפנה אותנו לשאלה ששאלת קודם, האם ניתן לבטל גזרה? התשובה היא, קח את אותם אנשים שהיו במדבר, שמתו במדבר בעקבות הגזרה במדבר הזה, יפלו בקריכם, ותבדיל בין כל העם שנפל לבין 15,000 האחרונים. כל העם שנפל לפני כן, כל ה-85,000 לפני כן שמתו, כאשר הם הלכו לישון בקבר בלילה שלפני תשעה באב, איזה מחשבה עברה להם בראש? אני ודאי רוצה לחיות. אבל מי אמר שאני אמות? אולי זה השכן שלי. אז התפילה שהוא התפלל לא הייתה מכל הלב. הוא לקח גם צד שבסדר, לא בטוח שאני אמות, סטטיסטיקה, יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. זה לא הייתה תפילה שהוא היה חייב לחיות, הוא רק רצה לחיות. לכן היו הרבה כאלה שמתו. לעומת זאת, ה-15,000 האחרונים אמרו, אין מישהו אחר, ואני בטוח. התפילה יצאה מכל הלב, כי הוא הרגיש שהוא לא רוצה לחיות. הוא חייב לחיות, כי אם הוא לא יתפלל, הוא לא יחיה. מדהים. כשתפילה באה מכל הלב, כשבאדם מאמין מכל הלב בתפילה, בבורא עולם שיכול לקרוא את הגזרות, והוא מתפלל מכל הלב, אם הוא יכול גם כן להוסיף דמעות, כי שערי דמעה לא ננעלו, הוא מגדיל את כל הסיכויים שלו לקרוא מעליו את הגזרה. מדהים. טוב, הרב, אולי ממש בעוד ככה חיזוק קצרצר, אנחנו נכנסים עכשיו בתקופה של קיץ, כבר אפשר לומר. את יודעת, בקיץ החום גדול, הרחובות קצת לא ממש נקיים מבחינת... צניעות. צניעות. איך בכל זאת אנחנו יכולים לשמור את עצמנו
עד כמה שניתן, גם את העיניים הקדושות שניתנו ליהודי, שלא להתקל במראות אסורות, לשמור את עיניו, מכל דבר שכדי לשמור על קדושה, קדושת המחנה בעם ישראל. היה פעם בחור שניגש לרב שלו, ואמר לו, הרב, כתוב בפרשת ציצית, שצריך לשים פתיל תחלת בציצית. למה? חזל אומרים שהתחלת מזכיר לאדם את הים, את הצבע של המים, והמים, הצבע התחלת יזכיר לאדם את השמיים, כן. ומי נמצא בשמיים? הקדוש ברוך הוא, אז יזכיר לו את כיסא הכבוד. הוא שאל את הרב, הרב בינינו. אני מסתכל בפתיל תחלת, הדבר היחיד שאני זוכר שצריך לחבס אותה דחוף. זה לא מזכיר לי, לא שמיים, לא, ובטח לא את כיסא הכבוד. הרב, מה הקשר? אמר לו הרב, יש עוד הלכה מעניינת. כתוב בהלכה שאסור לאדם להסתכל על בגד צבעוני של אישה שתלוי, אם הוא מכיר את בעלת הבגד. למה? כי כאשר הוא מכיר את בעלת הבגד, אפילו זה שהוא מסתכל על הבגד, יכול להזכיר לו אותה. אמר לו הרב, אותו דבר בדיוק בפתיל תחלת. כאשר אתה מכיר את הבעלים שלך, את הקדוש ברוך הוא, את בעל הפתיל תחלת, אפילו הסתכלות בבגד תזכיר לך אותו. חזק. אבל אם הוא לא נוכח בחיים שלך, גם בתוך הבכנסת אתה לא תראה אותו. נכון. וזה המסר שהתורה אומרת לנו, לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. אם אתה תלמד ותבין מה הנחיצות של שמירת העיניים, לא בשביל הקדוש ברוך הוא, בשבילך, בשביל האדם עצמו. מה פגם העיניים גורם לאדם נזק, לא רק רוחנית, אישית גם. אישית, בחיים, אדם שלא מורגל בשמירת העיניים, אדם שמרשה לעצמו, לספק את עצמו בכל דבר שהוא רוצה, לא דווקא בשמירת העיניים, בכל סיפוק פסול כזה או אחר, הוא מזיק לעצמו בחיים האישיים שלו, לא קשור לרוחני. נלווה לזה גם כן את הפגם הרוחני, אבל קודם כל בחיים האישיים שלך. כאשר אדם מבין את זה, הוא פחות רוצה לראות. ממילא הוא פחות יראה, כמו שאמרנו בתחילת הדברים. אבל יחד עם זאת, יש עצות שחזל אומרים, העצה הראשונה, קודם כל, זה להתרחק ממקום של ניסיון. אם אתה נמצא במקום של ניסיון, מה יעשה הנער ולא יחיתה, אומרים חזל? מה? אתה נמצא? סיפר לי הרב, סיפר לי אדם שגר, מתגורר באזור שיש בו ים. והוא אמר לי, תשמע, מהרגע שנכנס הקיץ, מתחילים להרגיש קצת יותר חמים, אני יכול לנסוע מאזור הים, אני לא נוסע מהים, אני נוסע ברחוב המקביל. יפה מאוד. אמרתי לו, יפה אתה עושה, כי זה בדיוק מה שכתוב בגמרא, שההולך אחרי אישה בנהר, אין לו חלק לעולם הבא. למה? כי יש לו דרך אחרת ללכת, אז למה דווקא משם? גם אם לפעמים זה הדרך היותר קצרה. נכון, נכון, נכון. בדיוק. אולי גם יותר נעימה אפילו, אוויר, נוח. כל זמן שיש דרך אחרת שאין בה ניסיון, אדם מחויב ללכת בה, ועליו נאמר, עוצם עיניו מראות ברע, הוא מרומי משכון, אומרים חז"ל. זאת אומרת, ברגע שהוא עוצם את העין ולא הולך בדרך הבעייתית, הוא מרומי משכון. כמובן, עצה נוספת שצריך לומר לאדם שיוצא לרחובות, גם אם הוא הולך בדרך עקיפה וכו', הרמב״ם כותב שאין מחשבת עבירה מתגברת בליבו של אדם, אלא אם כן הוא פנוי מן החוכמה. עצה נוספת שצריך לדעת, גם לאדם שהולך בדרך צדדית, כותב הרמב״ם שאין מחשבת עבירה מתגברת בליבו של אדם, אלא אם כן הוא פנוי מן החוכמה. זאת אומרת, כאשר אדם יוצא לרחוב, למקום שיכול מאוד להיות שיהיה לו ניסיון כזה או אחר, הוא צריך לדעת שהלב שלו יהיה עסוק בדבר טוב. שהוא לא יהיה פנוי ושיעמום, ככה סתם, כי אז העץ הרע מחפש מקום פנוי, וכמו שדיברנו כאן פעם, שהמוח של האדם הוא כמו בור. זה או שיש בו מים, או שיש בו נחשים ועקרבים. אז לחשוב במחשבה טובה, מחשבה של מצווה, מחשבה של חסד, אולי זו שאלה מעניינת, אמונה, ביטחון, אולי להודות לקדוש ברוך הוא. תחשוב על דברים טובים בדרך, כאשר המוח עסוק בדברים טובים, לא יהיה מקום ליצר הרע להיכנס עם הרהורים לא טובים. טוב, הרב, אנחנו רוצים לעבור עכשיו לפינה נוספת שלנו, הפינה של עקיבא בן דוד. אולי הרב ייתן לי איזה כמה צלילים של איזה פיוט של שבת, רגע לפני שנעבור לעקיבא. משהו נעים לאוזן. אנחנו מאוד אוהבים לשמוע את הרב. תזמין, ניר, תזמין. מה שהרב רוצה. מה שהרב רוצה. יש לחן למנוחה ושמחה? יש, אבל לא שלנו. יש, אבל מה שהרב רוצה, ניר. אוקיי, שהרב רוצה. אולי מול אלי וגודלו? יאללה. תופיע לשולחן, יאללה. אני תופף, יאללה. מול אלי וגודלו. ירד גופי כולו, מול אלי וגודלו, ירד גופי כולו, בצר לי יקרא לו, יעוזר לי קרא לו, וטוב לב אשר לו, יעוזר לי קרא לו, וטוב לב אשר לו, יעוזר לי קרא לו. איזה יופי, איזה יופי. הבית שלך, השארתי לך אותך. לא, זה אני אשאיר בבית. טוב, עכשיו אנחנו רוצים לעבור לעקיבא בן דוד, שהוא הולך ללמד אותנו על הפיוט, מנוחה
ושמחה. דברים חדשים שלא ידענו? דניאל אלישע, אה? אני אומרת, דברים חדשים שלא ידענו על הפינה. כן, הנה, עוד על הפיוט מנוחה ושמחה, עקיבא בן דוד, ערב שבת שלום. שלום לכם, ניר ואורטל, קפטן היקרים. שלום לכל צופי הידברות. הפיוט הבא, פיוט מוכר מאוד משולחן השבת. בפרקים הקודמים דיברנו על הפיוט הזה, והפעם נדבר על חלק נוסף מהפיוט. הפיוט, מנוחה ושמחה. מנוחה ושמחה, אור ליהודי. יום שבתון, יום אחמדי, שומרה וזוכרה, הם המעידים, כי לשיש הכל ברואים ועומדים. בפיוט אנחנו שרים, שומרה וזוכרה, הם המעידים. נראה ששומריו נסוב על אותם המקיימים שמור ליום השבת לקודשו, ואילו זוכריו הם על אותם מקיימים זכור את יום השבת לקודשו. אם זאת תמוע, מדוע אם כן שינה פייטן מהסדר שכתוב בתורה? שם מצוות זכור קודמת למצוות שמור. אלא הטעם הוא בגלל ששמירת השבת חלה מיד בכניסת השבת, ואילו זכירת השבת שהוא על ידי קידוש היין, יש שהות לעשות במשך כל הלילה, ורק מי ששומר וזוכר, יכול להעיד שלכל שישה ברואים ועומדים. שבת שלום לכולכם. הוא אשר דיבר לעם סגולתו, שמור לקדשו מבוא ועצתו. שבת קודש, יום חמדתו, כיבוא שבת כל מכל מלאכתו. במצוות שבת כל יחליצח, קום קרא אליו יחיש לאמצח, נשמת כל חי וגם נריצח, אכול בשמחה כבר רצה. עקיבא, תודה רבה, תודה, תודה. תודה רבה. זה כיף לשמוע וללמוד על הפיוטים המקסימים האלה, שהם נכס צאן ברזל של עם ישראל, שאיתנו כבר הרבה הרבה בהיסטוריה של העם היהודי. טוב, הרב, איזה סיפור קצרצר רגע לפני שאנחנו... ממתק לכבוד שבת. ממתק? יאללה, הנה, יש פה הרבה ממתקים, את רוצה? לא, לא, אני צריכה את הממתק הרוחני, אני אוהבת סיפורים. יאללה, הנה, אז ממתק רוחני, בכבוד הרב. אתה יודע, סליחה שאני קוטעת, אבא שלי תמיד אומר, כשאתה רוצה להגיד לו משהו, דברי תורה, אז הוא אומר, סיפור, אבל סיפור, טוב? כי סיפור, הוא אוהב סיפורים. סיפורים נכנסים בלי מחסומים. כן. סיפרתי כאן פעם, שפגשתי פעם איזה חייל בתחנת הרכבת, אמר לי, תן לי סיפור תורה. זאת אומרת, אפילו את החידוש תורה הוא קורא לו סיפור, כי הלב מחובר לסיפורים. טוב, היה פעם חסיד אחד ששאל חבר, תגיד לי, אני עכשיו הולך לעיירה מסוימת, תמליץ לי שם על איזה בית מלון, מה שאתה מכיר. אמר לו, תשמע, יש מקום אחד שאני יכול להמליץ עליו, גם טוב, גם איכותי, וגם הבעלים שלו יראה שמיים, בן אדם נחמד, בן אדם ישר, לך לשם, לא תצטער. הלך לשם, באמת הגיע למקום, ראה גם מקום יפה, מקום נוח, וגם בעל הבית עדין, נעים הליכות. אז הוא קיבל את החדר שלו, ישב לאכול, הלך לנוח בחדר. באמצע הלילה הוא מתעורר לכל מוזר. הוא פוקח את העיניים, ומהאור של הירח, הוא מבחין בבעל הבית עומד לידו, עם חרב ארוכה, ומשחיז אותה. הוא משפשף את העיניים מתוך חלום, אומר לו, מה כבודו עושה כאן? אז הוא, תוך כדי שהוא משחיז, הוא אומר לו, לא, לא, זה בשבילך, אני רק משחיז טוב טוב, שלא תרגיש את השחיטה. הוא קופץ מהמיטה, אומר לו, תקשיב, אמרו עליך הרבה דברים, שאתה ירא שמיים, שאתה נדיב, שאתה בעל מידות טובות, אבל שאתה משוגע, לא אמרו עליך, תגיד לי, מה קשור עכשיו חרב, מה עשיתי לך? הוא ממשיך להשחיז, לא מקשיב לו. הוא מבין שהוא נפל קורבן לבן אדם לא נורמלי, אומר לו, תקשיב, מה תרוויח מלהרוג אותי? אני אדם עני, אין לי אפילו כסף, לא תוכל לשדוד ממני כלום. ממשיך להשחיז. הוא אומר לו, תקשיב טוב, אני באתי לכאן בהמלצה של חבר. מחר מחרתיים יחפשו אותי בעיירה, יראו שלא חזרתי, ישלחו לכאן את המשטרה לבדוק מה קרה, כי הוא יודע לאן הלכתי, יתפסו אותך, מה אתה עושה? לא שווה לך להסתבך עם החוק. הוא משחיז, בדיוק הוא סיים, הוא מסתכל, מעביר את הציפורן לוודא שזה מספיק חד. ולפני שהוא ניגש למלאכה, הוא אומר לו, תקשיב, אתה אדם צדיק, כך אומר לחסיד. לא מתאים לך ברגעים האחרונים להיכשל בזה שאתה לא דן בן אדם לכף זכות. הוא אומר לו, איזה
גם זכות לדון עליך, אתה עם חרב מעל הראש שלי, משחיז אותה, אתה אומר לי את זה בשבילך, שאני לא ארגיד את השחיטה. מה אני עוד יכול לדון אותך לקו זכות? הוא אומר לו, תקשיב טוב, אני כבר 40 שנה מנהל את הבית מלון הזה. נכנסים אליי כל כך הרבה אנשים לבית מלון, לשתות, לאכול, לנוח, ואני שומע את כל הצרות שהם מספרים פה אחד לשני. ומה שכואב פה לכולם, שאין צדיק אחד שקבור בעיירה שאפשר ללכת להתפלל על הקבר שלו. אני כבר עוקב אחריך פה כמה שעות, ורואה שאתה בן אדם ירא שמיים בתכלית, ואמרתי לעצמי, ברוך השם שבורא עולם זיכה אותי להיות שליח מצווה על העיירה הזאת, שבזכותי ייקבר כאן סוף סוף צדיק אחד. אז אתה אומר שאני מחפש דברים שליליים? איי, איי, איי. וואו. זה סיפור כל כך מדהים, כי כשאתה מתבונן בו, אתה יכול ממש לראות את המרגלים. המרגלים, כל הסיפור שלהם, לא להיכנס לארץ ישראל, זה בגלל שהם רצו משרה תורנית, הם רצו נשיאות. הם ידעו ברוח הקודש, כך כותב הזוהר, שיכנסו לארץ ישראל ויעברו מהם את הנשיאות. בשביל להחזיק בנשיאות בכל מחיר, להרוויח כביכול מעלה רוחנית, הם דיברו בגנות ארץ ישראל, ואת כל העם שהלך בעקבותיהם, מת במדבר במשך אותם 40 שנה במדבר. וזה מביא אותנו למחשבה, שלפעמים אנחנו רוצים לעשות טוב, אבל לפעמים הדרך לגיהנום רצופה כוונות טובות. כוונות טובות, ודאי. צריך לדעת כל בן אדם, לבחון את המעשים שלו, לבדוק מה הוא עושה, ובאמת לזקק אותם מכל רע, וגם אולי לנצל את הצדיק שהוא בחיים, לפני שהוא עובר למעלה. כי אפשר ליהנות מהצדיק ולזכות לישועות על ידו, והערה רוחנית על ידו, לא רק כשהוא מתחת למצבה, אלא גם, ואולי בעיקר כשהוא בחיים. לגמרי. מדהים. הרב אברהם יצחק, תודה רבה. תודה רבה. שיהיה שבת שלום. זכות, שבת מבורכת. האמת שנהייתי רעב קצת. אז זה הזמן שלנו כמובן לעבור למתכון ישירות לשפית שלנו, יפית אוקשטיין, שיתכין לנו תפשיל של צלעות עשיר עם מלא מלא ירקות. אז בבקשה. ערב שבת שלום. ערב שבת שלום, ניר ואורטל. אנחנו הולכים להכין עכשיו לשבת מנה מאוד פשוטה וטעימה, אבל היא גם מיוחדת. תבשיל בקר, תבשיל מבשר צלעות וירקות שורש, מיין ותבלינים. זה תבשיל שאפשר לאכול אותו בערב שבת ולהשאיר אותו אחר כך לפלטה, וגם לשבת בבוקר כמעין חמין, זה רק הולך ומשביח במהלך הבישול. אז בשביל המתכון אנחנו צריכים בעצם ירקות שורש, שזה סלרי, שני בצלים, אני אוהבת להשתמש גם בבצל לבן וגם בבצל סגול, גזר, שורש פטרוזיליה ותפוח אדמה. בעצם למה אנחנו משתמשים בירקות האלה? כי הם ירקות שנותנים לנו טעם, ככה שאנחנו לא נצטרך להשתמש בהמון תבלינים, והם בעצם ייתנו לנו מהטעם שלהם לבשר, והבשר ישפיע טעם גם עליהם. אז אנחנו הולכים בעצם להתחיל בחיתוך של הבצל, אנחנו חותכים את הבצל ובעיקרון את הירקות לקוביות יחסית גדולות. מה שבמטבח המקצועי אנחנו קוראים לזה מרפואה. בצורה כזאת. אנחנו חותכים את זה בעצם לשישיות כאלה. ואת זה אנחנו הולכים להעביר לסיר. אנחנו עוד לא מוסיפים שמן. אנחנו נותנים לזה רק להתעדות. בעצם אנחנו נותנים לזה להתקרמל. בבצל יש לנו יחסית הרבה סוכר, מי שלא יודע. ואם אנחנו נתגן אותו ישר, הוא לא יוציא את הטעמים שלו, כמו שהוא נצרב ללא נוזלים וללא שמן, על המחבת. בזמן הזה אנחנו נמשיך לחתוך את הירקות. אנחנו נחתוך את הגזר בעצם לשתיים, ואז לחצאי ירח יחסית גדולים. אותו דבר אנחנו נעשה עם השורש פטרוזיליה. מי שיש לו גם שורש סלרי, זה נהדר להוסיף לתבשיל הזה. בהתאם לעונה, בחורף בדרך כלל אנחנו יהיו יותר ירקות שורש מאשר בקיץ. כרגע יש לנו שורש פטרוזיליה. והשורש פטרוזיליה די מזכיר לנו גזר, ככה שתוכלו לזהות אותו ממש ממש בקלות בסופר או אצל הירקן. התפוח אדמה, בעיקרון הוא לא כל כך נותן טעם, אבל אני נורא אוהבת להוסיף אותו, כי הילדים שלי אוהבים, ואני יודעת שברוב הבתים אוהבים תפוחי אדמה, אז בעצם יש לנו גם את התוספת ביחד עם הבשר. וגם את הסלרי אנחנו נחתוך לחתיכות יחסית גדולות. ובעצם נכין לנו את זה כאן בצד.
אנחנו ניתן לזה עוד שתי דקות, ככה לקבל קצת צבע חום. בזמן הזה אנחנו יכולים להעביר את הירקות לקערה. ואנחנו נתחיל לטפל בבשר. מה שאני מאוד אוהבת במתכון הזה, שבעצם עושים אותו בצ'יק צ'אק. גם לאלה שיותר מורכב להם לבשל דברים מורכבים וארוכים, שצריכים סדר פעולות ארוך, זה מתכון נהדר. ולמה אנחנו משתמשים דווקא בבשר מספר 2, בצלעות? מה שנורא נחמד בנתח הזה, שאחוז השומן בו, לעומת השריר, הוא מאוד מאוזן. השומן בעצם תורם לבישול של הבשר, שהוא יהיה יותר רך ועסיסי, גם בבישול קצר וגם בבישול ארוך, וגם הוא יחסית מתבשל פחות זמן משאר השרירים. למי שיש לו זמן יחסית קצר לשבת ועדיין רוצה צלי, זה הבשר. הוא יכול להתבשל במשך שעה וחצי עד שעתיים, והוא יוצא רך ונהדר. אנחנו נחתוך את זה לנתחים בינוניים, בערך בגודל של הירקות, ואת זה אנחנו נעביר לקערה. ואנחנו נחזור לסיר שלנו. או, אני רואה שיש לנו פה צבע נהדר, צבע שחום. זה הצבע שרציתי. זה הזמן שבו אנחנו נוסיף שמן זית. אנחנו ניקח את הירקות שורש ונכניס לתוך הסיר. שימו לב שאת התבשיל הזה אנחנו עושים תמיד על אש גבוהה בהתחלה, לא לפחד מזה. אמנם הירקות שורש שהוספנו נמצאים ממש כחצי דקה בפנים, אבל זה הזמן שאנחנו נכניס גם את הבשר. אנחנו משאירים את הבשר ואת הירקות כרגע בסיר מכוסה על אהבה גבוהה למשך כדקה. אחרי זה נערבב את זה עוד פעם, נכסה שוב לדקה, ואז נוסיף את שאר הדברים. אוקיי. עכשיו אנחנו בעצם הולכים לטבל את הבשר. אנחנו נשתמש במלח, פלפל שחור, פפריקה מתוקה, ותערובת פילדלפיה, יין אדום ומים. אז נתחיל בתבלינים. אוקיי, אז שמתי מלח, את הפלפל השחור, את התבלין פילדלפיה ופפריקה מתוקה. אני ממליצה להשתמש בפפריקה מתוקה בשמן. היום יש גם בשמן זית, ככה שאנחנו יודעים שזה לגמרי טבעי. אפשר להריח את התבלינים נפתחים בשמן ובחום. נותן ריח ככה בבית, לכבוד שבת קודש. שזה ממלא, הנה אפשר לראות איך הכל כבר צבוע בתבלינים. עוד לפני שזה מוכן זה כבר מתחיל להיות מאוד מאוד מגרה. זה השלב שאנחנו נוסיף את הנוזלים. אנחנו נתחיל להוסיף את היין האדום. אנחנו ניתן לו קצת לבעבע. האלכוהול יוצא במהלך הבישול והביעבוע של היין. ומי שרואה מקרוב אפשר לראות איך זה הופך להיות רוטב חום עשיר כמו ציר בקר. ברגע שהרעש של הביעבוע של היין נרגע, אנחנו מוסיפים את המים. עד שזה מכסה כמעט לגמרי את כל הסיר. עכשיו בעצם אנחנו מבשלים ברתיחה על אש גבוהה במשך שעה
את התבשיל, ככה שיבעבע היטב, ואחרי זה, אחרי שעה אנחנו ננמיך את הלהבה ללהבה נמוכה, וניתן לזה בישול נוסף במשך שעה נוספת. ככה, טיפ קטן, אם אתם רוצים לזרז את התהליך, אפשר לשים את זה שעה וחצי על אש גבוהה, אבל יש לשים לב שהמים לא מתאדים לחלוטין ושהתבשיל לא נשרף. במקרה שהמים מתאדים ואתם מאוד ממהרים, פשוט להוסיף עוד מים רותחים, גג שעה וחצי, שעה ושלושת רבעי, והתבשיל יכול להיות מוכן. אני ממליצה לבשל את זה שעה על אש גבוהה ושעה על אש נמוכה, ואז ישירות להעביר לפלטה. אתם חייבים לראות את הדבר המשגע הזה שהולך לצאת לכם, כי אתם הכנתם, הוא הולך לצאת לכם ממש ממש ככה. עיקר מה שנשאר זה השומן של הבשר, שבעצם ממשיך לבשל את הירקות ואת הבשר, מה שאנחנו קוראים לו קונפי בשפה המקצועית. ואת זה אפשר להגיש עם הסיר, עם הסיר שלכם יפה ככה לשולחן, וכל אחד ייקח לו וישים לו ויהנה. או שאפשר לצלחת ולשים את זה בצלחת מרכזית, ככה שיראו את כל האלמנטים, את כל הירקות בנפרד. איך אני אוהבת את הנתח הזה? הוא אף פעם לא מאכזב, הוא תמיד יוצא רך, הוא יוצא טוב. הוא שורד גם בישולים קצרים, גם בישולים ארוכים. אני ממש ממש... אני ממליצה להכניס אותו למטבח, ואתם חייבים לראות את הרוטב שיצא כאן. רוטב חום, סמיך, יפהפה, עשיר בטעמים. זהו, זאת המנה הבשרית שהולכת לככב אצלכם. תגידו לי אחר כך תודה. אז שיהיה לכם שבת שלום, שבת נעימה, ובחזרה אליכם, ניר ואורטל. וואי, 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 טוב, ממש, קיבלנו מתכון לכבוד שבת קודש, אתה יודע. שופרה דה שופרה, מה שנקרא. לגמרי, לגמרי. טוב, אנחנו ממש עם ההכנות לכבוד שבת קודש. קיבלנו מתכון, קיבלנו דברי חיזוק, ועכשיו לממתק שהצטרף אלינו. שלום איתו. אהלן, אהלן. שלום איתו. מה נשמע? ברוך השם, שבח לקהל, תודה לשואל, יבורך מן הבוקר עד הליל עם כל ישראל. ונאמר אמן. ובא לציון גואל. אמן. טוב, אנחנו, אתה יודע, אנחנו לא יוצא לנו הרבה להיפגש במהלך השבוע. נכון. אבל טוב שיש את התוכנית שאנחנו נפגשים בה, שהיא מכינה אותנו לקראת שבת, אבל רגע, רגע לפני, שאתה תספר לנו קצת על החוויות משולחן השבת, אנחנו רוצים להזמין לכאן את הזמר שלנו, איציק ויינגרטן, יחד עם אלחנן מינץ, הקלידן. בבקשה, איציק. שיר הבא אני רוצה להקדיש לחיילי צה"ל, חיילים הטובים שבעולם. אבותינו, אבותינו הקדושים, הקדושים, נו יברך את חיילי ישראל ואת חיילי ישראל. מי שבירך אבותינו, אבותינו הקדושים, הקדושים, נו יברך את חיילי ישראל ואת חיילי ישראל. השם, השם ישמור, ישמור ויציל, ויציל אתכם. השם, השם ישמור, ישמור ויציל, ויציל אתכם, את חיילינו, חיילי צה"ל, החיילים הטובים שבעולם. השיר הזה מוקדש לכם. Ooh, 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 ooh
שפרח נבותינו, נבותינו הקדושים, הקדושים. נו יברך את חיילי ישראל ואת חיילי ישראל. השם, השם ישמור, ישמור ויציל, ויציל את חיילי ישראל. נשם, נשם, ישמור, ישמור ויציל, ויציל אתכם, את חיילינו. איציק ויינגרטרן ולקלידן אלחנן מינץ. עכשיו, עידו, אנחנו חוזרים אליך. מדהים, פשוט מדהים, כיף. כן, כיף. אווירה טובה של שבת. מה הכנת לנו היום? אני חייב לספר לכם סיפור. כן, אני חייב לספר לכם סיפור מרגש, שאני בכל אופן, מהפעם הראשונה ששמעתי אותו, ככה עד מאוד זלגוע לחיי, מספרים שבישיבת רדין היה איזה בחור שהחליט לחלל שבת. וואו. ולעשן בישיבה. ישיבת רדין זה ישיבת רדין, ישיבתו של החפץ חיים. חפץ חיים. בעיר רדין, באמת ישיבה נורא נורא גדולה ומפוארת בניצוחו של מרן החפץ חיים. ומספרים שהיה איזה בחור באמת שחילל את השבת והחליט לעשן. והלכו וסיפרו את זה לחפץ חיים, אמרו לו, חפץ חיים, תלמיד, בחור מהישיבה שלך, ואתה יודע, לא כל אחד מגיע לרדין. והוא מעשן ומחלל את השבת, מה נעשה? חפץ חיים ביקש שיקראו לו. הוא קרא לו לחדר, הם היו שם רבע שעה, הבחור יצא, כולו מפויח, מלא בדמעות, בוכה, אדום בפנים, הוא יצא, ומאז לא שמעו כלום. אף אחד לא ידע מה דובר בחדר, אף אחד לא ידע מה קרה, יותר לעולם לא ידעו מה קרה שם באותו רגע, איך דברים... מה, שהבחור יצא מהחדר, אף אחד לא שאל אותו מה הרב אמר לך? כולם שישבו בשקט, אף אחד לא שואל כלום, ואף אחד לא ידע את הסיפור יותר לעולם. וזהו. כעבור הרבה הרבה שנים, אחד מהתלמידים שנכח אי שם בסיפור, מחוץ לחדרו של החפץ חיים, מסר הרצאה ברדין, ואמר, אני חייב לספר לכם סיפור. אני הייתי תלמיד של החפץ חיים, ובאחד מהימים סיפרו לחפץ חיים שיש תלמיד שחילל את השבת, ואישן, והחפץ חיים קרא לו, ותדעו לכם, עד היום, אני וחבריי לספסל הלימודים, אף אחד לא יודע מה היה שם. אף אחד לא יודע מה שם, וזה סוד. מסתיימת ההרצאה, הוא קם מהמקום, כולם הולכים, והוא יורד לכיוון הקהל, והוא רואה בן אדם שזרוק על הרצפה. הוא בא ומאיר אותו ושופך עליו מים, הוא רואה שהוא חסר הכרה לחלוטין, הוא שופך עליו מים, מאיר אותו ואומר לו, מה קרה? הוא אומר לו, אתה לא מבין איך ריגשת אותי, אתה לא מבין. הוא אומר לו, מה קרה? והוא שוב פעם מתעלף, עד שהוא מצליח להעיר אותו ואומר לו, תקשיב טוב, אתה סיפרת לאיזה בחור אחד ברדין שחילל את השבת, והחפץ חיים קרא לו אליו לחדר. אני הוא אותו בחור. וואו. הוא ראה אותו יהודי, עם זקן ופאות, יהודי ירא שמיים. הוא אומר לו, זה אתה? איך דברים השתנו? מה החפץ חיים אמר לך? מה הסוד? החפץ חיים גער בך, צעק בך, צעק עליך, מה הוא אמר לך? אמר לו, תקשיב טוב, אני אספר לך מה הוא אמר לי. והוא התחיל לפקוט. אומר לו, ניגשתי לחפץ חיים, נכנסתי לקודש הקודשים, אל חדרו של פאר הדור והדורו. ראיתי דמות יהודית טהורה, קדושה, זכה. הוא לקח את ידי, ליטף את ידי, שם אותה בין שני כפות ידיו, ושר לי באוזן, וכל כולו דומע. אוי, שבס קוידש, שבס קוידש, אוי, שבס קוידש. והוא בוכה, והוא בוכה, ואומר לי, בן יקר שלי, אני כל כך אוהב אותך, שבת המלכה, שבת המלכה, שבת קודש. הוא אומר, הדמעות של החפץ חיים נחקקו בי אל תוך הלב, שלראשונה בחיי קיבלתי, בצורה חדה וברורה, מושג, מהי שבת, מהו קודש, מהו יהודי. יהודי יכול ללכת רחוק במשך חייו, הוא יכול להתרחק הרבה.
אבל הנקודות שישארו בו לעד, זה נקודות שחדורות בו, נקודות שיחדירו בו בתור חינוך. האגירסא דינקותא, באמת הדברים שעליהם מושתת יהודי. לא משנה, כל יהודי באשר הוא שם. וזה מדהים לראות את זה דווקא בעולם שאנחנו נמצאים בו, בעולם החומר, שמסביב לשולחן מתאגדים משפחה שלמה שלא בהכרח כולם באותו הלבל, לא כולם באותה השקפת חיים, לא כולם מאותו מקום, אבל... משפחות כמו שלנו, גם נכון, אנחנו באים נכון. משפחות מעורבות. כולנו, משפחות, משפחות נורא מאוד, ואיך אתה אמרת לי, אבא, שבסופו של יום הקדוש ברוך הוא יושב וכל הצדיקים במעגל סביב הקדוש ברוך הוא, כי כל אחד רואה את הקדוש ברוך הוא מנקודת המבט שלו, כולנו שואפים כמובן להתקדם ולהיות עוד יותר, אבל כל אחד מנקודת, איך אנחנו אומרים, באשר הוא שם. נכון. גם ישמעאל, הקדוש ברוך הוא שמע אל תפייתו באשר הוא שם, כי הנקודה היהודית שבו לרגע יצא לפעולה. אנחנו צריכים לזכור דבר נורא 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 חשוב. כשאנחנו מתרחקים, זה לא אנחנו באמת. כשאנחנו מתקרבים ומגלים את הניצוץ ומאירים רגע את הנשמה, כשאנחנו שומעים את הניגון הזה, כל אחד בחיים שלו באמצע השבוע, בין כל מיני נקודות, כשיש לנו את הניסיונות שלנו, ואם אני אספיק להתפלל במניין או שאני לא אספיק להתפלל במניין, ואם אני אספיק להתפלל, לא אספיק להתפלל. הנקודות האלה ששומעים אותנו, הקול הזה שלוחש לנו באוזניים, שבס קוידש, שהקדוש ברוך הוא קורא לך, הקדוש ברוך הוא מחכה שתפנה אליו, הקדוש ברוך הוא מחכה שתדבר איתו, שתראה לו את אהבתך אליו דווקא מתוך עולם החומר הזה, מתוך הניסיונות שלך. אני חושב שאין דבר שיותר... מדהים. גורם לאבא אהבה, הבן יקיר לי אפרים, ילד שעשועים. תשמע, חיזקת אותי, בא לי לקבל על עצמי מצוות עשה של התשובה. אני חייבת לומר לך, עידו, שכשסיפרת את הסיפור, ורק שככה שמעתי את הקול הנעים שלך, שבאמת... גורם לי כל פעם להתמלא בדמעות, זה כל כך מרגש באמת להבין מהי שבת המלכה. מהי באמת שבת בשביל כל אדם בעולם הזה, והסימנים האלו של האדם לשמור, אתה יודע, על יהדות, זה... הזהות היהודית שלו. הזהות היהודית זה דבר חשוב ומיוחד. ואני דווקא די, אני ממש חושב, סליחה שאני קוטע אותך אבא, אבל אני חושב שבאמת אני מאחל לנו ולכולם ולכל עמו בית ישראל באמת את ה... שהלחישה באוזן הזאת לעולם לא תסור מהאוזן. אמן. שהאוזניים באמת הקדושות, התאורות האלה, שלא משנה באיזה מצב, באיזה סיטואציה הם יהיו, תמיד יהיה, תמיד שבאמת יהיה לנו את ה... יותר משעגל רוצה לנוק, הפרה רוצה להניק, שתמיד הקדוש ברוך הוא ידאג להזכיר לנו באמת מי אנחנו באמת, ואת השבס קוידש, ובאמת על כל דבר שאנחנו רואים, מתוך היידישקייט שלנו, מתוך היהדות שלנו, שנזכה בעזרת. אמן. מדהים. ובלי שום קשר, אני אומרת, ניר, דקה לפני שאנחנו מסיימים את התוכנית, אני אומרת, אין כמו שיח אישי עם הקדוש ברוך הוא. כל אחד שימצא את הרגע המתאים להתפלל ולדבר, כי הקדוש ברוך הוא מחכה לתפילות שלנו, ולאו דווקא רק בתפילות מן הסידור, אלא לשיח האישי שלי עם בורא עולם, אין דבר יותר מרגיע ומאושר מהרגע באמת של השיח האישי שלנו עם הקדוש ברוך הוא. זה כמו שסבתא מספרת. סבתא אומרת, אתם יודעים, היא מדברת עם הנכדים, אתה יודע, אנחנו באים עם משפחות נורא מגוונות, והיא פונה להנכדים והיא מספרת, היא אומרת, אתם יודעים, אני מסיים את תפילת שחרית, מה אני עושה אחר כך? זה לא נגמר שם. התפילה האמיתית שלי איפה קורית? שאני פותחת את החלון. זה מתפלל. ואני חצי שעה עומדת מול ריבונו של עולם, ואומרת לו, אבא, אני אוהבת אותך. אבא, אתה אבא שלי. תודה על מה שנתת לי. כי יחסים של אבא ובן, הבן יקיר לפריים, הקדוש ברוך הוא נהנה מזה. טוב, אז אני אספר לכם גם סוד קטן, וגם לצופים שלנו בבית, שאני בבוקר, כשאני נוסעת מוקדם לעבודה, אני חושבת שכל הנהגים והנהגות שנמצאות לידי, לא מבינים מה קורה לי, כי אני בהגה מדברת עם הקדוש ברוך הוא, וזה הזמן איכות שלי איתו. ולפעמים אנשים מסתכלים על זה. ואין דבר יותר מדהים מזה. נכון, לפעמים אנשים מסתכלים על זה ואומרים, מה קרה לבן אדם הפנאט הזה, מה קרה לדוס הזה, מה קרה? אני חושב שזה נקודה אישית נורא הגיונית, שחלטנית, שיש לך מי שנתן לך חיים. יש על מי להישען, ולהבין שאין אבא יותר גדול מאבא לשבשמיים. בצורה, באמת, אני אומר, בצורה הכי כאילו, בוא נקרא לזה בצורה הכי... אני הולך, אני... בצורה הכי פלורליסטית שבעולם, זה דבר שהוא מדהים. מדהים. ומיוחד. חיזקתם אותי. חיזקתם אותי. אנחנו עוד תוכנית של אש של לכבוד שבת קודש מגיעה לסיומה. אנחנו רוצים לאחל לכולכם שבת שלום. תודה שהייתם איתנו. אנחנו את התוכנית שלנו לא חותמים לפני שנזמין לכאן את איציק ויינגרטן ואת הקלידן אלחנן מינץ. בבקשה, שיהיה שבת שלום לכולכם. שכל מה שהיה מזמן משנה ליום שכאן, והאמת בסוף תפתיע, תפתיע. דע, בתוך הלב בוערת אש, וזה גורם עוד לבקש את
כל האור שברקיע. למה נפלת? לא משנה, כי קמת, התחלת מחדש. אתה תשיר, אתה תשיר, הנשמה שלך רוצה לשיר. מי נחצפת אל האור כמו מנגינת כינור של תפציה. אתה תצעק, אתה תצעק, כי הלב עוד מחובר חזק. היא על האבא הטוב שרק אותך ישמור ויושיע. גם אם לא תמיד הכל מובן, תיקח איתך ניגון ישן, וזה יאיר לך בדרך, בדרך. יום יבוא וכבר תוכל לראות שיתגשמו כל התקוות, ושוב תזרח לך השמש. למה נפלת? לא משנה, כי קמת, התחלת מחדש. אתה תשיר, אתה תשיר, הנשמה שלך רוצה לשיר. היא נחשפת אל האור כמו מנגינת כינור שתפציע. אתה תצעק, אתה תצעק, כי הלב עוד מחובר חזק אל האבא הטוב שרק אותך ישמור ויושיע. אתה תשיר, אתה תשיר, הנשמה שלך רוצה לשיר. היא נחשפת אל האור כמו מנגינת כינור שתפציע. אתה תצעק, אתה תצעק, כי הלב עוד מחובר חזק, יהיה לאבא טוב שרק אותך ישמור ויושיע.